לזוז לתוך סיפור. חוזרת. המחשבה אצלי בורחת, האם זאת האמת? טוב, נחזרת אותה. לא יכול יותר, האם זאת האמת? נמאס לי, האם זאת האמת? אני משתגע, האם זאת האמת? יש רעיון אמיתי, האם זאת האמת? ככה, לא לתת לה, טיק, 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 טיק. עכשיו, מה שהאדם לא מבין, ואתה לא תדע, ואף אחד לא צריך לדעת, שכשזה קורה וזה נכנס לפעולה, זה עושה תהליך של ניקוי, אתה לא יודע על מה. זה כמו זה נכנס לאיזה מאגר שהוא לא מודע בתוכך, ומתחיל לשלוף כל מיני אמונות ורעיונות, ומביא אותם לאור, מביא אותם לאור, מביא אותם לאור. כי מה ששולט באדם זה החוסר מודעות אצלו. לא רואים בכלל את הרעיונות האלה, לא רואים את המחשבות האלה. בסדר? בהיר רק לי? בהיר לכולם? מבחינת המחשה? שליליות? הכלי לשליליות, הכלי הזה מאוד מאוד, הוא כמו סכין, שום דבר לא עומד דרכו. כמה זמן נדרש? עד שכל הגל הזה נגמר. למה זה חותך את השלילית? כי המחשבה לא יכולה לחשוב שאתה מחשב את זה. כי שלילית זה אומר התגובתית. ואם את הצרה ושאלה, הצרה ושאלה, איפה יש מקום לתגובה? ועכשיו אם את בתגובה להצרה ושאלה, אני בתגובה, אם זאת האמת. התגובתיות זה דבר רע, אם זאת האמת. אני לא אמורה להיות תגובתית, אם זאת האמת. בעצם מה התרגול הזה, הוא נקרא התמזגות. בלנדינג. כי כל מחשבה שתעלה, אם תביא אותה בהצהרה ושאלה, התמזגת. לא התנגדת, פגשת, ראית, והמשכת. לא התעכבת. זה אומר, אם מתעכבים, זה מתפתח לאיזה סיפור כבר. זה כמו איזה ענף, פתאום צומח פה איזה ענף. זה עניין. לא, לא מאפשרי, לא, יש התפתחות, האם זאת האמת. כאילו, אין השקעה במה השאלה. לא, זה לא מעניין בך. לא מעניין. תפסיקו להתעניין במחשבה. הם לא מעניינות גם ככה. אז מתי להתעניין בהם? רק כשמביאים אותם עם אור. כי כשבאים עם הצרה ושאלה, אתם מביאים את הרעיון הזה לאור, לא? אתם חושפים אותו לאור. כי השאלה, אתם חושפים את זה. רק כמה זמן יש לחשוף את זה לאור? רק רגע, זה הכל, זה מספיק. חוץ מזה, זה מעורר עוד דבר. זה לשאול בלי לענות. כי חקירה לתוך עצמך לא נדרשת תשובה מנטלית, נכון? אחרת אתם נשארים רק מנטלית. אז פה זה מנטלי. רק אם לא תהיה פעולה מנטלית, מתוך הרגל יהיה תגובה מנטלית עם הזדהות שם. שגויה. בסדר?